תראו, אתם קולטים פה את התוספת בנייה הזאת, חברים? קלטו את התוספת בנייה. זו תוספת, חברים, לבניין מסוים, אבל לפני הבניין אני רוצה שתראו את הדירה הזאת, דירת גן 5 חדרים למחירה בחריש, 160 מטר, חברים, של גינה, דירה גדולה מאוד ורחבה מאוד. בואו תראו את הדירה עצמה. בקטנה, לפני שאני אגיד לכם ואראה לכם מה זה התוספת בנייה הזאת, שזה הכי חשוב. תסתכלו פה, הדירה הזאת היא רחבה, משודרגת, נראה טוב, אבל לפני כן, חברים, על הבניין אני רוצה לספר לכם, זה בית כנסת של הרב אשר זיגדון, בית כנסת פעיל, קהילה מדהימה, וממש, כמו שאתם רואים, ליד הדירה. בסוף הסרטון אני מוסיף לכם את התמונה של מה שבונים פה כבר עכשיו, אתם רואים את זה, זה כבר קורה, חברים. מי שרציני לגבי הדירה, שירים טלפון, מספר הטלפון יהיה בסוף הסרטון, ולידו נשים את התמונה. שימו לב מה בונים כאן, חברים.